לא צריך להיות שופט עליון, צופה הדוק של דרמות משפטיות, או סתם איש ציבור תחת חקירה, כדי לדעת שמשפטים הוא התחום מספר אחת בישראל. חוץ מזה, עורך דין בבית היה מאז ומתמיד מסת נפשה של כל אמא יהודיה. את הדרך תסרטט עבורנו פרופסור גבריאלה שלו, דיגן הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו ושגרירת ישראל באום לשעבר. פרופסור שלו, האם גם בתחום המשפט ההגנה הטובה ביותר היא התקפה? גם בתחום המשפט, כמו בהרבה תחומים אחרים, לא תמיד ההגנה הטובה ביותר היא התקפה. אם משפטן נדרש לראות בהרבה מאוד מקרים גם את הצד השני. צריך לראות את האינטרסים של הצד השני, מה הצד השני רוצה להשיג, בין אם זה בעסקת טיעון במשפט פלילי, בין אם זה בחוזה או בעסקה גדולה. מה עם התכונות הנדרשות לדעתך למי שרוצה לעסוק בתחום המשפט? יש סינתזה או שלל תכונות שנדרשות למשפטן. מעל הכל יושרה, שכל ישר וכמובן הכרה של תחומי המשפט השונים. מה זה אומר ללמוד משפטים? בעיניי ללמוד משפטים זה קודם כל להכיר את המשטר הדמוקרטי במדינת ישראל. ולאחר מכן בעצם לקנות מקצוע מעניין, שמכשיר את כל מי שלומד משפטים להיות אזרח טוב יותר. האם קיימת אפשרות להמשיך ללימודי תואר שני, ומה הדבר דורש? לימודי המשפטים לתואר ראשון הופכים אדם למשפטן, שיכול לאחר מכן לעבור את הבחינות של לשכת עורכי הדין ולהפוך לעורך דין פעיל. התואר השני מקנה השכלה נוספת, שהיא כמובן ערך מוסף לכל מי שמתמודד בשוק העבודה הכל כך קשה בימים אלה לאנשים צעירים. מה המשמעות הפרקטית של שילוב הקליניקות בתוך תוכנית הלימודים העיונית מבחינתך? אנחנו חושבים שמשפטן צריך להיות מעורב בחברה, ולכן יש לנו פה לא פחות מ-20 קליניקות חברתיות. סיוע משפטי, שיתוף עם גורמים אחרים. כל הדברים האלה הופכים את התלמידים שלנו לא רק למשפטנים טובים, אלא גם לאנשים שמעורבים בחברה ובפעילות חברתית. מה מאפיין את סגל ההוראה בתוכנית למשפטים? סגל ההוראה בקריה האקדמית אונו הוא מיוחד במינו, הוא משלב מורים בכירים, מבוגרים ומורים צעירים, מוכשרים, שבאים כבעלי תואר דוקטור מאוניברסיטאות הכי טובות בעולם. אז למדנו שלימודי המשפטים הם עולם עשיר של רקע עיוני, ערכים מוסריים וחברתיים, התנסות מעשית והשכלה כללית. ואת כל זה כדאי לדעת לפני שמתחילים למדוד את הגלימה.